לבלגן לקחת אותנו? תגיד לי רגע, מי... מי פה, שלא אנשי, לא ייפול פה לזה אצלי כל משהו. תקשיב. יושבים מסוינים, יושבים לך בשתי טורים בצד הרום. כל השאר זה מחבלים ותצער. הם אלימים. הוא אומר לי שיש פה הרבה מחבלים. הייך מישהו חבר אותנו? נו, אז לא, הוא אומר לי ש... דרום, לא דרום. איפה זה צד הרום? פה, תעלה לפה. לא, שלא ליפול פה על... יש פה קיצוניים. יש הרבה. איזה קרגים? הפלג הירושלמי, שהם... שבמי הם בוחרים, כאילו? הם לא בוחרים, לדעתי. צריך לראות שאנחנו לא... לא נתקלים פה. יש בחירות, אתה לא שמעת שיש בחירות. יש בחירות? כן, לא שמעתם? בדלת ניסן. זה התקציבים של עולם התורה. 6 או 7 מנדטים אנחנו עלולים למצוא את עצמנו האופוזיציה. אנשים שעננים, יש פה אנשים שאפילו לא יודעים שיש בחירות. קומה, בוא עשתם. קדם בילדור בבוס. זה, אחרי פורים אתם איתנו. כן, שנייה. אפשר נפת צפיית עצמם של... שנייה, בסדר. זה העוזר של מקלד. מה קורה איתכם מבחינת הערבויות? אנחנו צריכים, יש לנו שבת, אנחנו צריכים כסף, אם אתה כבר... יהיה, בעזרת השם, דרך עיריית בני ברק. עיריית בני ברק 3,000 שקל, מה? דבר איתי אחר כך, אני אדבר עם... אני אעזור לכם. מערכת הבחירות הזאת הולכת לכיוון מאוד גבולי ברמת הגושים. האם אנחנו נהיה באופוזיציה? שלום, מה שלומך? אנחנו נכנסים מיד אחרי פורים לדרייב של בחירות. כמו שאתה יודע, יש פה מערכה רצינית. מה אם כולם פה, כולם מגויסים? אל תדאג. אני דואג. אתה בעניין? אני בעניין, אבל... אבל מה? אברך. אברך? מה זה קשור? עצמא, אני אתם צריכים לדבר חפרוסה. אולי שם, אולי יציגו שם. יהודה, מה יש פה למעלה? או, מה שלומך? שכל אחד יביא איתו עוד בחורים, עוד אברכים. אתם איתנו. אובן, אתה איתנו. בעזרת השם. כל הכבוד, הוא איתנו. אתה תהיה בעזרת השם במערכת הבחירות הזאת פעיל. אנחנו נמצאים באמת במערכה גורלית שהיא קריטית מבחינת עולם התורה. זה פה עניין של או להיות או לחדול. תודה. לא, לא, לא. לא, לגבי הבחירות, אתה איתנו? אתה יוצא? אני לא מדבר על הבחירות. אנחנו נמצאים כרגע במצב של סיכון לעולם התורה. מיד אחרי פורים אנחנו כולנו נמצאים בתוך המערוכת. באמת זהב אמיתי? כן. ציפוי אבל. ציפוי, ברור, מה? הבנת, גימל. כן. אנחנו מתחזק, כך ש... עושים פעילות שטח. אנחנו רוצים להציל פה את עולם התורה. אנשים נמצאים פה על השנטי כאילו, ואנחנו פה בסיכונים מול בני גנץ, יאיר לפיד. למה אתם עושים פה? המחירות. לא, אני... אתה לא. חזק אתה. יש פה מישהו שישן. תדליק, רק תגיד מילה אחת, והציבור פה קופצים לך מהמיטות, ראית כמו שהקפצת אותי עכשיו? לגמרי. קופצים מהמיטות והציבור פה עם אש בעיניים. 9 מנדטים, נכון? מה מספרים שהתגייסו בחורי ישיבות? יש לך פחד? אתה רואה אותנו ככאלה שהתגייסו נראה לך? מה? כולנו הערכה, הקומנדו פה. הקומנדו פה יוצא לפה.